שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום חמישי. אנחנו כאן עם כל ענייני היום, אבל אנחנו פותחים עם דיווחי החדשות. יום שלישי ברציפות עם יותר מ-4,000 נדבקים. בסך הכל התבצעו אמש כ-80,000 בדיקות, אבל יש נתון מעודד. מספר החולים במצב קשה עומד הבוקר על 699, הנתון הנמוך ביותר מסוף דצמבר. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, אתה איתנו על קו הטלפון, תמונת המצב שלך. כן, ערב טוב ליטל. תמונת המצב, כמו שאמרת, המשך אלפי מומתים חדשים ביום, שזה הרבה מאוד, ובמקביל לזה נתונים מעודדים של ירידה מתמשכת במספר החולים הקשים, וירידה קלה מאוד בפער המספר שמבטא את היקף או עוצמת התפרצות המגפה, והמשך התחסנות בישראל גם אם לא בקצב שהיינו רוצים. כן, כשאולי נתון שצריך לשים לב אליו, 50% מהנדבקים הם מתחת לגיל 19, כלומר, אנחנו רואים את אפקט החיסונים, ומהצד השני גם צריכים אולי לאותת לצעירים שהם נדבקים יותר. נכון, יש לזה הרבה הרבה משמעויות. ראשית, לא רק שחלק גדול, כמו שאמרת, 50% מהמומתים החדשים הם מתחת לגיל 19, אלא שרוב החולים הקשים היום במחלקות הקורונה בבתי החולים, רובם לא חוסנו או לא הספיקו להתחסן, בטח לא במנה השנייה של החיסון, ולגבי עניין של העניין הצעירים, זה משליך על בתי הספר. יותר ויותר גנים, כיתות, חלקי בתי ספר, חלקים מבתי הספר, יוצאים לבידוד, מאות ועשרות אלפים כבר במצטבר של תלמידים, ההורים איתם עם ילדים קטנים וגם מורים, וזה האפקט שיוצא, זה האפקט שיוצרת העובדה שאין חיסון מתחת לגיל 16, לא בארץ ולא בעולם. כולם מקווים שזה ישתנה, גם ראש הממשלה נתניהו אפילו התייחס לזה ואמר שיש תקווה ש בקרוב אפשר יהיה לחסן ילדים ובני נוער. מה זה אומר אגב על הפתיחה של בתי הספר? האם אנחנו נראה סגירה מחודשת אולי לאור הנתונים הללו? רן? אני איתכם, ליטל. כן, אני אומרת מה זה אומר לגבי הפתיחה של בתי הספר? האם זה אומר שנראה אולי סגירה מחודשת של מוסדות הלימוד בעקבות הנתונים הללו? ככל הידוע לי ולפי הבדיקות שלי, וככל שזה נראה לעין, לא נראה סגירה של מערכת החינוך חלקים ממנה, אבל יותר ויותר, כמו שאמרתי, מוסדות חינוך, חלק מהם וגנים ייסגרו או יעברו זמנית לבידוד. אני לא רואה סגירה של מערכת החינוך, ותרשי לי לומר, בטח לא לפני הבחירות. כן, בינתיים נראה שגם אירועי התרבות ייפתחו בשבוע הבא. עיריית תל אביב פותחת את בלומפילד להופעות. כן, ביום ראשון הופעות בתו ירוק, רק מחוסנים ומחלימים, עם מרחק ישיבה בין אחד לשני, לפחות של 2 מטר. כל זה בבלומפילד, אצטדיון פתוח, ויופיעו שם בין היתר דקלה וירדנה ארזי ועברי ליטר ונוספים. ותותר כניסה למחוסנים, למחלימים? כן. זה הופעה רק למחלימים ומחוסנים, לפי תו ירוק, וזה חדש, זה בעצם פעם ראשונה במסה כזאת שזה יהיה בישראל, וזאת אולי הבשורה באמת של האביב הקרוב, נכון? שתתחיל ביום ראשון הקרוב בבלומפילד. כן, זה נראה כמו פנטזיה של ממש לראות הופעות שם בחוץ. רן רזניק, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. כן, אז במשרד הבריאות סבורים שמוקדם מדי לפתוח את השמיים. במקביל, ישראלים רבים תוהים אם אחרי שהתחסנו כבר יוכלו לטוס בחופשיות לחול. שמעון יאיש, כתב התיירות של ישראל היום, בוא תעשה לנו סדר בתמונת המצב בנתב"ג. ערב טוב, ליטל. אז נכון, יש הרבה אי בהירות סביב עניין נתב"ג, אז בואי נעשה קצת סדר. נכון לעכשיו, ישראלים שחוסנו או החלימו, החל משבוע הבא בעצם, יוכלו לצאת מישראל ללא אישור של ועדת החריגים לחמישה יעדים בלבד. חמישה יעדים הם פרנקפורט, פריז, לונדון, ניו יורק וקייב. חשוב להדגיש שרק 2 היעדים מאפשרים כניסה לישראלים ללא דרכון זר, שהם בעצם קייב וניו יורק, וגם שם בניו יורק יש צורך בבידוד.
ומעבר לזה, מי שלא חוסן לא יכול לצאת מישראל ללא אישור של ועדת החריגים. וזה בעצם האישור, השימוש היחיד שיש לוועדת החריגים כרגע, מעבר לזה היא מבוטלת לחלוטין. כל ישראלי שנמצא בחול יכול לחזור לארץ דרך אותם יעדים, דרך אותן טיסות שיגיעו מאותם יעדים. חברות התעופה שמפעילות טיסות ביעדים האלה הן גם חברות התעופה הישראליות וגם חברות התעופה הזרות שמפעילות טיסות ביעדים האלה. מעבר לזה, ישראלים יכולים, כל יום, החל מהשבוע הבא, יכולים להיכנס לארץ 1,000 ישראלים בכל יום. מהשבוע שלאחר מכן, המספר יגדל ל-3,000, וההשערה היא שבהמשך נתב"ג ייפתח בהדרגה בצורה רחבה יותר, עם יותר יעדים ויותר ישראלים שיוכלו להיכנס לארץ. כמובן שמחוסנים ומחלימים פטורים מבידוד בכניסה לישראל, מי שלא חוסן או החלים, חייב להיכנס לבידוד. מאוד יש אור בקצה המנהרה, שמעון יאיש, תודה רבה. אירוע חריג במהלך אימון ניווט בדד של לוחם בחטיבת הקומנדו הימי, חייל נפצע בפניו ונשקו האישי נחטף הלילה לאחר אימות פיזי בשפרעם עם שני חשודים, ככל הנראה ערבים ישראלים. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, ערב טוב, מה אנחנו יודעים לספר על המקרה הזה? קודם כל, מה שתיארת בצורה נכונה, ואני הולך דווקא לספר של הדברים, כאשר המתכ"ל מתייחס לדברים הללו הבוקר הזה, בהערכת מצב מטכ"לית, זו שנערכת מדי יום חמישי, כדי להחליט על אירועים, פעילויות לקראת סוף השבוע, והוא אומר, נחצה כאן קו אדום. מעולם לא היה בישראל דבר כזה שבו ערבים תוקפים חייל וגונבים את נשקו, ואחר כך משליחים אותו הצידה. היו מקרים שגנבות נשק, ראינו את זה לא פעם ולא פעמיים, אבל כאשר הם מגלים חייל שפועל במסגרת פעילות של הצבא, במסגרת ניווט יחידני, צריך לבדוק את הדברים האלה, אומרים לנו בצבא אם זה היה נכון, אבל בכל אופן זה אימון של חטיבת הקומנדו כדי לאמן אותם, כדי להכשיר אותם. הם הערבים הללו מזהים את החייל הזה שהולך בדרכו, בגפו. הוא נאבק איתם בצורה מאוד גבורתית, אילאית, כפי שאומרים לי האנשים שהיו בשטח. אפילו משליך את המחסנית לתוך אחד השיחים כדי שהם לא יוכלו להשתמש לאחר מכן בנשק הזה לפגוע בו או באנשים נוספים. לאחר מכן הם מצליחים בסופו של דבר לגבור עליו, לקחת את הנשק שלו, ליטול את נשקו. הוא מזעיק את מפקדיו באמצעות איתורן שהיה עליו. בסופו של דבר האירוע הזה הסתיים בפציעה קלה של הלוחם הזה, אבל כמו שאומר הרמטכ"ל, נחצה כאן קו אדום. אני יכול לדעת הערב הזה ולומר בצורה מפורשת שגם המשטרה, גם המשטרה הצבאית וגם שירות הביטחון הכללי מאוד מאוד עמוק נטועים בחקירה הזאת. כן, וזה מצטרף לעוד מקרה שקרה השבוע. רק השבוע פרצו למטווח באשדוד וגנבו שם 30 רובי תבור. אז כן, הפריצות נמשכת. קובי פינקלר, תודה רבה לך, תודה. עכשיו לחקירה בהאג, שביעות רצון ברשות הפלסטינית מההחלטה לחקור את ישראל בגין פשעי מלחמה. יושב ראש הרשות מברך על ההחלטה, ויממה מאז הודיעה התובעת בבית הדין הבינלאומי על פתיחת חקירה נגד ישראל. כבר מסמנים הפלסטינים מספר יעדים. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, מתי עם הפרטים? שלום ליטל, ערב טוב. נכון, תיארת נכון. הנשיאות הפלסטינית משבחת את אומץ ליבה של פתו בן מסודה על ההחלטה הדרמטית שקיבלה אתמול, ומביאה מאמצים, הערכה למאמצים הרבים. משרד החוץ הפלסטיני אומר היום שהתגובה הישראלית מתאפיינת בהיסטריה של ממש, אבל את התגובה המעניינת ביותר מספק שר המשפטים הפלסטיני מוחמד שלאלבה. לאחר שהוא קובע שמדובר בהחלטה היסטורית ובהישג לדיפלומטיה הפלסטינית, אומר שלאלבה כי הרשות הפלסטינית מנסחת כעת כתב אישום נגד אירועי יום שישי השחור בשנת 2014 במהלך מבצע צוק איתן. יום שישי השחור, נזכיר אלו האירועים, זה הקרב הקשה ביותר, כן, בצוק איתן, בתאריך הראשון באוגוסט. במהלכו נהרגו 3 מלוחמי מפקדי סיירת גבעתי, בין השאר בנייה שראל, ליאל גדעוני והדר גולדין, כולם זכרם לברכה. אומר שלאלבה, בשל הפגיעה באזרחים הערבים, פגיעה במכוון, אנחנו פועלים אל מול בית הדין הבינלאומי בהאג כדי להביא לכך שהאירועים האלו יחקרו. גם המועצה הלאומית הפלסטינית, גוף של אש"ף, הגוף הכללי של אש"ף, קובעת היום כי יש צורך להעמיד לדין את המפקדים הבכירים בצה"ל,
והיא כעת מעיצה בבית הדין הבינלאומי בהאג לחקור את מה שהיא מכנה ארגוני הטרור הישראליים ובהם השומר החדש, נוער הגבעות ותג מחיר. וואו, תפיסת מציאות כל כך כל כך מעוותת, אבל אני רוצה ברוך להספיק לדבר איתך גם על נושא הקורונה ברשות הפלסטינית, שם מכריזים על מצב חירום בשל התפשטות הקורונה, אבל ברחוב הפלסטיני זעם גדול בשל מה שהם מכנים הפרוטקציה בחלוקת החיסונים. נכון, היום מפרסם אבו מאזן צו נשיאותי שמחדש את מצב החירום בשטחי הרשות בעוד 30 יום. נזכיר שרק ביום שני האחרון הטילה הממשלה הפלסטינית סגר כללי למשך 12 ימים. הנתונים ברשות נתונים קשים, 2,314 מתים, 135 במצב קשה, 18 מהאנשים מתו רק במהלך 24 השעות האחרונות. יותר מ-220 אלף פלסטינים נדבקו עד עכשיו בקורונה. אבל את הרחוב הפלסטיני, מה שכעת מסעיר, זה מה שכבר זוכה לכינוי פדיחת הקורונה, לאמור. אי סדרים בחלוקת החיסונים. העיתון אל אכבר וגם הודעות שיוצאות מירדן מעידות על כך שהרשות הפלסטינית העבירה 200 חיסונים לירדן, אבל בעוד שאומרת הרשות כי החיסונים הועברו לארמון המלך, מבהירים גם העיתון וגם הירדנים שלמעשה מדובר בהעברת 200 חיסונים שנועדו לחסן את בני משפחתו של אבו מאזן, את אשתו, בניו ונכדיו. הדבר הוא חלק ממסכת ארוכה של ליקויים בתחום חלוקת החיסונים. ידוע, ככה טוען למשל ארגון זכויות אדם פלסטיני, גם משרד הבריאות הפלסטיני הודה, החיסונים הועברו לחסן את אנשיו ואת סגל האבטחה של אבו מאזן, כך גם את אנשיו של ראש הממשלה הפלסטיני, שגרירים, סגל דיפלומטי, את ועדת הבחירות, אפילו את הנבחרת הלאומית הפלסטינית. כלומר, בעוד שהחיסונים מגיעים לקורבים, ברחוב למטה שואלים ומה איתנו. כן. ישנם אפילו עדויות על כך שבני משפחתו של שר פלסטיני בכיר נצפו בבית החולים הוגו שוויז שליד רמאללה בזמן שהם מקבלים חיסונים. כך שאם אבו מאזן באמת חושב שהוא הולך לזכות בבחירות, אם יערכו ב-22 במאי וב-31 ביולי, הרי שהפרשה הזאת, פדיחת הקורונה, בטח שלא מטיבה עם תדמיתו של אבו מאזן. כן, וצריך גם להגיד, זאת לא הפעם הראשונה שהציבור הפלסטיני שואל לאן הולך הכסף, לאן הולכים המשאבים. ברוך ידיד, תודה רבה. תודה. בבקשה, כל טוב. עוברים עכשיו לעניינים הפוליטיים, פחות מ-20 ימים לבחירות, ובליכוד מציבים את יאיר לפיד בראש במטרה להוריד אולי מפלגת שמאל. עלה לביתון רוזן, אתה עם הפרטים? כן, ליטל, אז בדיוק כפי שאת מתארת, מי היה מאמין, אבל בליכוד מנסים למנף את יאיר לפיד, לפחות כמועמד המוביל מול נתניהו, כזה שיעמוד בראשות הממשלה, אם נתניהו לא יצליח להרכיב אחת כזאת נוספת, והדבר אולי משרת את יאיר לפיד, אבל בעיקר פוגע בגדעון סער וגם בנפתלי בנט. אני רק רוצה לסבר את האוזן, היום מתפרסם סקר אצל אחת מאותן חברות שמפרסמות סקרים, על ידי אותם מכונים, שהוא למעשה מצביע על כך, סקר שהתבצע ממש היום, שמרץ פתאום לא עובר את אחוז החסימה, בני גנץ אולי מתחזק מעט, אבל הראשונה אנחנו יכולים לראות מזה כמה וכמה סקרים, שיש רוב כרגע לגוש הימין ביחד עם נפתלי בנט, ויכול מאוד להיות שאולי האסטרטגיה הזאת היא כן נכונה. אבל מנגד, חשוב גם להגיד כעת, שיש ביקורת מאוד גדולה בקרב הרבה מאוד מבחירי הליכוד, על כך שנתניהו לטענתם משמיט אותם מהקמפיין, והוא למעשה היחיד שעומד כרגע בראשו. נתניהו זה או אני או יאיר לפיד, וכל הנבחרת לטענתם האיכותית לא באה לידי ביטוי כלל וכלל. כן, ראינו גם את הציוץ של יאיר לפיד שאמר, אפילו אשתי לא מדברת עליי ככה, מה שנקרא, הוא עושה את הקמפיין בשביל יאיר לפיד. נכון מאוד, וכאן באמת האסטרטגיה הליכודית מנסה להעצים את לפיד, והיא אפילו לוקחת בחשבון שייתכן מאוד שהוא יעלה אל מעל ה-20 מנדטים, אבל מתוך כוונה אולי להוריד את אחת ממפלגות השמאל מתחת לאחוז החסימה, וחשוב מכך,
גם את בנט וכמובן את גדעון סער להוריד אל מספר חד ספרתי של מנדטים. כן, ובינתיים הערב עלה ליועמ"ש משגר מכתב לבני גנץ, מה תוכנו? אז למעשה היועמ"ש אומר לגנץ אמירה שיכולה להיות לה משקל מאוד מאוד משמעותי, אלמלא בני גנץ לא יעבור את אחוז החסימה בבחירות לכנסת ה-24 שמתקיימות עוד פחות מ-20 ימים, והוא אומר לו כך, אני עדיין לא החלטתי מה יעלה בגורל הממשלה הפריטטית, אם אתה לא תעבור את אחוז החסימה, במילים אחרות לא תהיה חבר כנסת, אתה ושאר חברי מפלגתך, אני לא בטוח שאני אמשיך ואגן על חוק יסוד הממשלה, שלמעשה מקבע את העובדה שגם אתם תהיו חצי מממשלת ישראל, במידה ולא תהיו חברי כנסת, אם אכן מנדלבליט יפעל כך או לא, אנחנו עלולים להיות בתרחיש שעד כה אף ממשלה לא עמדה בפניו. הללה ביטון רוזן, תודה רבה לך. בשמחה. בבית החולים סורוקה נקבע מותם של שלושה אחים, אברר, חלד ולילה, בת שנה, בן שלוש ובת ארבע, אבו סבית, שהובאו מחוסרי הכרה ממרפאה ביישוב חורה שבנגב בעקבות שריפה בסלון ביתם. לפי אחת הערכות, השריפה נגרמה מתנור חימום. במשפחה אמרו כי האש השתוללה בחדר הילדים והם נכלאו בתוכו. ביישוב חורה הוכרזו שלושה ימי אבל. כשהגענו למרפאה, הובילו אותנו לחדר הטיפולים, שבו שכבו שלושה ילדים, שתי ילדות בלות 3.5 ושנה וחצי, וילד נוסף בן 4.5. כאשר הם חוסרה הכרה ללא אופק וללא נשימה, עם סימני שאיפת עשן ופיח בעקבות שריפה שהתלקחה בביתם. טרגדיה קשה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחר כך יהיו כאן עורך הדין דניאל חקלאי ועורך הדין דוד פורר לדון בשלל ענייני היום. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, יש הרבה עניינים לפנינו על סדר היום, ומצטרפים אליי שניים שהולכים להתקוטט ביניהם, עורך הדין דניאל חקלאי, מתמחה במשפט פלילי וזכויות אדם, ועורך הדין דוד פורר, לשעבר בכיר בפרקליטות. שלום, ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. מה שלומכם? סביר, במגבלות הז'אנר כמובן. כן, אתם מוכנים לחזרה, לחזרה לשגרה? אני מאוד מקווה שאנחנו נחזור לשגרה, אני עדיין מטיל ספק עד כמה השגרה תגיע מהר, אבל כולי תקווה שכן. אוקיי, אז קר בירושלים. קר בירושלים, אין ספק. אבל אמור להיות סוף שבוע שימשי, אבל בואו נתחיל עם ענייני היום. שמערכת החינוך תמיד תישאר פתוחה, אבל בהתאם לתו הירוק. זה אומר שמי שיוכל להיכנס בשערי מוסדות החינוך, זה רק סגלי הוראה ותלמידים שהתחסנו או החלימו או הביאו בדיקת קורונה שלילית. וככה תישאר יציבות. אנחנו בלעוד כרגע נפתח את מערכת החינוך שבוע הבא בקפסולות של 20 ילדים באוויר הפתוח, נקווה שמזג האוויר יהיה איתנו, אבל בהחלט המצב הזה לא יכול להימשך יותר. כן, אז בעקבות סגירת הלימודים בלעוד, מציע ראש העיר מתווה מיוחד, הוא העלה איזשהו סקר לפייסבוק, הציע מתווה לפיו יהיו 20 איש, בעצם 20 תלמידים מחוסנים ומחלימים, לפי מתווה התו הירוק. מה דעתכם? דוד, אתה רוצה להתחיל? לא יודע, כל אחד מנסה להמציא את הגלגל, כאילו מישהו יודע מה יוכל להצליח כנגד הקורונה, ואני חושב שצריך להישמע להנחיות ולעצות של אנשי המקצוע. העניין הוא שאתה יודע, פתחו את הלימודים, ראינו את העלייה המטורפת בתחלואה, ראינו את זה גם בפעם הקודמת, השאלה מה עושים אם לא צריך למצוא פתרונות יצירתיים כדי כן לאפשר מצד אחד התלמידים ללמוד, ומצד שני לא להביא לעלייה בתחלואה כי הם לא יכולים להתחסן. אני חייב לומר בהקשר הזה שאני מסכים לחלוטין עם דוד, גם אם זה לא טוב לרייטינג, הפעם אנחנו מסכימים. בסדר להסכים. כן, כן, מותר להסכים. שאכן יש מקום להקשיב קודם כל לאנשי המקצוע, בכל הכבוד לראשי ערים ולמנהיגים. יחד עם זאת, המתווה הספציפי של ראש עיריית לוד נראה לי מתווה יצירתי סביר. אני רק חייב לומר שמצד אחד, ויש כאן באמת איזון, אפילו איזון משפטי מאוד עדין, מצד אחד אנחנו חייבים לאפשר לכל התלמידים לחזור למתווה הלימודים, מצד שני ברור שמי שהתחסנו או מי שהחלימו מהמחלה בוודאי לא אמורים להיות בסיכון. אני מקווה שכל התלמידים יתחסנו במהרה, ואני מקווה שכולם יוכלו לחזור כמה שיותר מהר. כן, אבל אז מה, כל ראש עיר יתחיל להמציא מתווה משלו? חד משמעית אני איתך בעניין הזה. חד משמעית, הצודק, צריכים הנחיה ברורה, מדיניות מוכתבת ממשרד החינוך, שמושתתת לא על מה שהפוליטיקאים רוצים לקבוע,
אלא על גורמי המקצוע שמייעצים להם, ואז המדינאים, הדרג המדיני, צריכים לקבל החלטה מושכלת. שמה כאן... באמת עושים עם העניין הזה ש... אתם יודעים, יפה בן דוד רצתה שכל המורים יתחסנו ושתהיה להם קדימות, והנה עכשיו אנחנו רואים שלא כולם רצים להתחסן, וההורים דואגים, הם לא מקבלים גם מידע אם המורה יתחסן או לא יתחסן, מה עושים עם העניין הזה? אני כאבא לילדים שבבית ספר, אני חושב שהמצב מאוד בעייתי, כי המורים לא מחוסנים, הם לא מחויבים להתחסן, הילדים חייבים לבוא לבית ספר, יש חוק חינוך חובה, ואני לא רואה איך מצד אחד אפשר להכריח את הילדים ללכת לבית ספר, ומצד שני לא נותנים להם סביבה בטוחה שבה הם יכולים להיות באזור שבו כל מי שיכול מבחינה רפואית להתחסן יהיה מחוסן. נכון, נכון. מאחר שאני אב לשני ילדים, שני בנים שהם אהובי נפשי, אחד בחטיבת הביניים ואחד בבית הספר היסודי. אני שוב מסכים עם דוד, אנחנו צריכים לשמור עליהם מכל משמר, אני מקווה שנוכל, גם בעזרת יפה בן דוד שבוודאי... ואתה שולח אותם בלב שלם לבית הספר בלי לדעת אם המורים התחסנו או לא? ולכן אני אומר, אני מקווה שנוכל לדבר לא רק לליבה של יפה בן דוד, אלא לליבם של כל ארגוני המורים, ובעיקר לליבן של המורות ולליבם של המורים, כדי שכולם התחסנו, ואנחנו כולנו נדע שהילדים שלנו, הבנים והבנות שלנו, נמצאים במקום בטוח. בעיניי גם אין בעיה משפטית להגיד שמי שמורה שלא יתחסן, שלא יבוא לבית הספר, שיהיה בחלט, שיקבל משכורת, אפשר למצוא לזה איזה פתרונות שרוצים, נעזוב רגע את הנושא הכלכלי בצד, כן. אבל קודם כל חשוב לשמור על החיים ועל הבריאות. אני רק ברשותך חייב לומר, אני מסכים כמעט לכל מה שאמרת, בהיבט אחד אני חייב להדגיש, מאחר שמדובר בתקופה כל כך קשה, ומאחר שעובדות, בעיקר עובדות, ועובדי מערכת החינוך מסתכרים בצורה בעייתית, הדברים ידועים כבר עשרות שנים, חד משמעית, אם אנחנו מודיעים למורה או למורה שהם לא יכולים להגיע לבית הספר עד שהם מתחסנים פעמיים, חובתנו כמובן עד אז להעניק להם מזכורת. כן. כלומר, ההיבט הכלכלי חשוב, טוב, מדובר כאן בנושא קיומי. אפשר לסמוך על ההסתדרות שתדאג לכל העניינים האלה, אבל בואו נעבור לעניין הבא. בשלב הזה כרגע זה לא אפשרי, אבל אנחנו עובדים בשיא הכוח כדי לאפשר בדיקות מהירות. אישרנו כבר 4-5 חברות, אנחנו מציעים בימים הקרובים נוהל של איך מקומות יוכלו להפעיל תו ירוק. כן, אז בואו נדבר קצת על החזרה לשגרה, על פי המתווה עליו הודיע שר התרבות חילי טרופר, מי שיוכל להשתתף באירועי תרבות ומופעים ולהיכנס לספריות ולמוזיאונים, הם רק מי שהתחסנו נגד קורונה או החלימו ופיתחו נוגדנים, כך תתאפשר ככל הנראה כניסה של מי שנדבק בעצם, נבדק, סליחה, בטווח קצר לפני כן. כלומר, מתכננים להציב איזשהן עמדות בדיקה בכניסה לאולמי אירועים, לבלומפיד בשבוע הבא לצורך. מה אתם חושבים על זה? לי המתווה הזה נשמע מצוין, מבחינת הרעיון של לעשות הבחנה בין כאלה שהתחסנו ללא התחסנו מרצון. אני חושב שיש שאלה מורכבת עם כאלה שמבחינה בריאותית לא יכולים להתחסן, ואז יש איפה הם נכנסים בתוכנית הזאת. כן, כל האלרגנים למיניהם. כן. כן, ואם לא, באופן כללי, כל מי שהתחסן, אני חושב שזה מבורך שמקומות הבילוי, התרבות, החינוך, הספורט נפתחים, ורצוי לשמור על הבריאות של כולם, ולכן המתווה הוא חיובי. כשעכשיו בעצם שואלים, נשאלת השאלה מי יממן את העמדות הבדיקה האלה, הממשלה, העיריות, מי הולך לממן את כל עמדות הבדיקה? אני חייב לומר בהקשר הזה, שאני דבק בכל ליבי בתפיסה הצרפתית, לא בחוק הצרפתי, אלא בתפיסה הצרפתית בהקשר של תרבות. בחוקה של צרפת ממש מעוגן אחוז מהתקציב בכל שנה שממוקד בתרבות, מבלי שהמדינה יכולה להתערב בתכנים, היא פשוט אמורה לתקצב תרבות. ואני בהחלט חושב, כדי שגם הזמרים, השחקנים, אומני הסטנדאפ, שחלקם הגיעו ממש לסף רעב בשנה האחרונה, וגם בעלי האולמות שבוודאי חלקם נמצאים במצוקה גדולה, אולי אפילו רובם ככולם, כן. אני חושב שאסור להטיל עליהם את המימון של אותן בדיקות, וגם לא להטיל על הצרכן, על הלקוח, עלינו האזרחים, גם אנחנו עברנו שנה לא קלה. בהקשר הזה אני מקווה שהמדינה, כמובן כן. עד מתחם מסוים, תממן את או העיריות, עם כל תקציבי יום העצמאות, שכנראה לא יבוזבזו, מיליונים על גבי מיליונים של מופעים שלא יהיו השנה, אולי שיתקצבו בדיקות, מופעים, נכון, תשלומים נכון. לאמנים. כמו שאמר דוד בצדק, מדובר כאן באמת בחיי אדם, אנחנו רוצים מצד אחד כולם וכולן יחזרו לשגרה של תרבות, לשגרה של חינוך, לשגרה של חיים שיש בהם תוכן אינטלקטואלי ורגשי.
ומצד שני חלילה שאף אחד לא יעמוד בסיכון. אני חושב שאנשים גם צריכים להשתתף במימון, זה לא יכול להיות כולו במימון המדינה, כי אז זה מעודד כזה תופעות לא חיוביות של אנשים שילכו סתם לעשות בדיקות או שיזלזלו בבדיקות, צריך שזה יעלה, תהיה איזושהי השתתפות של האנשים בעלויות של הבדיקות. כן, אני מוכן לקבל, ובלבד שבאמת המדינה תשתתף, אפשר לשלב. כן, בואו נראה באמת את הציוץ הבא של בר שם אור, שכותב היום בטוויטר, איתי לוי, האיש והצפצוף על ההנחיות, קרן פלס, סטטיק ובן אל, רשף לוי ואחרים, חתמו על עצומה להכניס לא מחוסנים להופעות שלהם. מולם ניצב יחיד, קובי עוז, שכתב, לא בא לי להיות זה שמחבר את המוזיקה שלי עם וירוס קטלני, איך הרגיש אם כמה נדבקו בהופעה שלנו, והוא מחזק אותו על הדבר הזה, אז מה דעתכם? זה בסדר לחתום על עצומה שתאפשר ללא מחוסנים להיכנס להופעות? אני מודה שיש כאן דילמה. מצד אחד אנחנו רוצים לאפשר לכל אדם, גם אם הוא לא התחסן, את חופש הבחירה להגיע להופעות. מצד שני, אנחנו חוששים, אנחנו עדיין לא יודעים עד כמה הבלתי מחוסנים עלולים לסכן את עצמם ואת המחוסנים, ולכן בהקשר הזה, בלב כבד, נדמה לי שקובי עוז צודק, אומן נהדר, טקסטים מעמיקים, הומור מבריק, והפעם גם נראה לי שהוא צודק, למרות שאני אומר את זה בלב כבד, כי מאוד קשה לי עם הדרה של אנשים, אני מקווה כמובן שכולם יתחסנו. לי זה נראה כמו ניסיון לקבל תשומת לב של איזה סוג של תעלול פרסומי שאמור ליצור איזה באז סביב כניסה של לא מחוסנים, הרי ברור שזה לא יהיה, ברור שזה לא יקרה, ולכן זה מי שחותם על עצומה לאפשר את הכניסה שלהם, נראה לי יותר כמו איזה תעלול פרסומי. וגם נותן רוח גבית אולי לכל אותם מכחישי קורונה ומתנגדי חיסונים, ורק על זה, רק על זה המעשה פסול בעיניי. בואו נעבור לעניין הבא. אז אם חשבנו שבחסות הקורונה יהיה לנו קצת שקט ביטחוני, הנה חמאס חזר לאיים ולייצר סרטונים. טוב, כמובן שכולנו מאוד לא אוהבים את הסרטונים הללו של חמאס, למרות שפעמים רבות מדובר באיומים בלבד. חשוב לזכור שמדינת ישראל או אזרחי מדינת ישראל עדיין נתונים לאיום רקטות מרצועת עזה ולאיום רקטות הרבה יותר מסוכן מלבנון מצד חיזבאללה. וכאן אפשר אולי לחזור למושכלות יסוד. מצד אחד, מדינת ישראל חייבת לייצר מאזן הרתעה, והיא אכן יצרה מאזן הרתעה עם חמאס מחד ועם חיזבאללה מאידך. ומצד שני, כמובן, לזכור שבכל מקום שאפשר לקדם הסדר מדיני, ולכל הפחות הסדר שמצד אחד יקל על הסבל הנורא של 2 מיליון פלסטינים ברצועת עזה, ומצד שני יאפשר את אבל חזרת... אבל אני חייבת לשאול אותך, כי עושים כל כך הרבה, מפעילים לחצים על ישראל להעביר חיסונים לפלסטינים, מדברים גם על העברת חיסונים לעזה, ישראל גם פתחה, אפשרה לחיסונים הרוסים לעבור ללא מפריע לתוך עזה. זאת התקופה להיים על ישראל עכשיו, כשהם צריכים את החיסונים? קודם כל, אני מקווה ששום תקופה לא תהיה תקופה להיים על מדינת ישראל, בוודאי לא על אזרחים. אנחנו יודעים שמטרות אזרחיות, אם חלילה יורים או ממטירים עליהן רקטות, אלו פשעי מלחמה. אני כן חושב שמדינת ישראל מחויבת לסייע בחיסון של כל הפלסטינים, הן בגדה המערבית שעדיין נמצאת תחת שליטתה של מדינת ישראל מבחינת המשפט הבינלאומי, והן ברצועת עזה, שגם אם אנחנו לא נמצאים בתוכה, אנחנו עדיין צרים עליה מטעמים ביטחוניים. אני מקווה שגם המצור הזה יסתיים תוך כדי שמירה על ביטחון אזרחי מדינת ישראל, ולטעמי גם בהסדר כולל שבו אנחנו מכניסים את החיסונים הן לעזה והן לגדה, אולי אפשר גם ליצור אווירה, אולי, אני מתפלל, שבה נוכל להחזיר הן את הישראלים שכלואים שם, והן את הגופות של החללים שלנו. זה יפה שאתה אומר אולי, כן, עורך הדין פורר? איך אומר הפתגם, כלב נובח, לא נושך. אז כל זמן שהם עסוקים בלהכין סרטונים ולא בלירות טילים ובפיגועים, אז אני מניח שהמצב טוב.
כן, המצב טוב, אבל אני גם חייבת לומר, אם רוצים לקבל מאיתנו הטבות הומניטריות, למה לא לתת גם הטבות הומניטריות? למה לא להחזיר את הבנים? אני רואה את אימא של הדר גולדין, זכרו לברכה, בוכה בוועדות בכנסת, ממררת בבכי. מה עם הדבר הכל כך בסיסי המתבקש הזה? אני חייב לומר שכשם שאמרתי מקודם בצורה הכי חדה, שיש לשמור בקפידה על זכויות האדם והאזרח של 2 מיליון פלסטינים, שחלקם הגדול חיים בעוני משווע ברצועת עזה, והלוואי שנוכל בעתיד לפתח איתם כל מיני מוקדים כלכליים כדי לסייע להם, כי הם באמת חיים חיים איומים, במקביל, כמובן. שחמאס השם ברוב התנאים שחיים שם הפלסטינים. אני, קודם כל, בוודאי שלחמאס יש אחריות נכבדה, מדובר בממשל שאיננו דמוקרטי, מדובר בממשל קנאי, אני סבור שיש גם אחריות למדינת ישראל, אבל אני מניח את זה בצד, כשם שדיברנו על סבלם של הפלסטינים, ובצדק, אנחנו חייבים לזכור כל הזמן, יום ולילה, את הסבל הנורא של ההורים של הדר ואורון, זכרם לברכה, ואת הסבל של הישראלים, שעדיין נמצאים כלואים, חיים ברצועת עזה, כן. באמת לעשות הכל כדי להשיב אותם. אז בואו נעבור לעניין הבא. אזרחי ישראל הערבים היקרים, כפי שהבטחתי לכם, העברנו בממשלה תקציב מיוחד של 150 מיליון שקל למיגור הפשיעה והאלימות בחברה הערבית. התקציב הזה כולל בניית תחנות משטרה חדשות, הרחבת הקיימות, נקודות שיטור, תחנות כיבוי אש, הקמת יחידה חדשה לאכיפה כלכלית, ותקציב נוסף לאיסוף הנשק הבלתי חוקי שמאיים עליכם ועל הילדים שלכם. אני מחויב להביא למיגור הפשיעה והאלימות ביישובים שלכם. זו משימה לאומית, וזה מגיע לכל אחד ואחת מכם. זה מגיע לילדים שלכם. אני לא אפסיק עד שנמגר את זה לגמרי. כן, אז ראינו את הפיצול ברשימה המשותפת, וגם את הקולות של מנהיגים במגזר הערבי שאומרים שהשנה הם הולכים עם הליכוד. השאלה אם הליכוד באמת יצליח לסחוף אחריו את קולות המגזר הערבי, או כמה מנדטים הוא יביא? עמדתכם? כמו שאומרים שהשמאל עושה מלחמות והימין עושה שלום, ככה השר הערבי הראשון בישראל, יש סיכוי טוב שיהיה בממשלה של הימין. ואני חושב שהציבור מבין את זה, כולל הציבור הערבי, ולכן יש היגיון רב מצידו בהצבעה לליכוד. טוב, רק חייבים לציין ביושר שככל שמגדירים את מפלגת העבודה של רבין שמאל, רבין הביא את הסכם השלום המבורך עם ירדן, וגם ויצמן ודיין, זכרם לברכה, סייעו לבגין, שני יונים מובהקות, סייעו לבגין להביא את השלום המופלא עם מצרים. אני סבור שמנהיגים רציניים יכולים להביא שלום או הסדרים מדיניים מימין ומשמאל. אני ממש רוצה לומר כך, לצערי, אני אומר את זה לצערי, מר נתניהו נזכר בדברים הללו מעט מדי ומאוחר מדי, הוא היה ראש הממשלה ב-12 השנים האחרונות, הוא למעשה האחראי העליון כראש הממשלה לכך שהציבור הערבי הופקר לארגוני הפשע. אני שמח... הוא אחראי לזה שהציבור הערבי מופקר לארגוני פשע? מדינת ישראל... לא הבנתי את האמירה הזאת. אז אני אחדד אולי... חשבתי שזה ארגוני הפשע אחראים לזה שהם פועלים. ארגוני הפשע הם אלה שאחראים למעשי זוועה. כל אדם שנמצא בארגון פשע, בוודאי ראשי ארגוני פשע, הם אלה שאחראים למעשה הזוועה, ואני מקווה שנלכוד את כולם, יעמדו לדין הוגן וישלחו לכלא. הנקודה היא שמדינת ישראל יודעת כבר לאורך עשרות שנים, עוד הרבה לפני נתניהו, ובוודאי ב-12 שנות נתניהו, שהציבור הערבי סובל מהרבה מאוד היבטים של הזנחה, של אפליה, של כיפוח, של עוני, לא כולו, לא בכל מקום, ואני שמח שסוף סוף יש התעוררות. אגב, גם אם היא נעשית ממניעים ציניים של ראש הממשלה, גם אם הוא באמת רצה לפצל את הרשימה המשותפת ולקבל מנדט או שניים מהציבור הערבי, כדי להגיע לאותה ממשלת 61 מיוחלת מבחינתו, גם אם המניעים הם ציניים, אני סבור שמדובר כאן בהתחלה טובה. מה נשמע את מה יש לדוד אלמה? אני לא מבין איך לעזור לציבור זה מניע ציני. זה כל איש ציבור שעוזר לציבור, זו ברכה. ובמגזר הערבי, וזה גם נתון ידוע, היה קושי גדול באכיפה, כי הייתה התנגדות של הציבור הערבי לאכיפה מצד משטרת ישראל. אז הדברים הלכו והחמירו, בסופו של דבר הם ראו שהם לא יכולים יותר, אז אמרו, אוקיי, אנחנו צריכים עזרה. אבל אני לא חושב שהייתה כוונה לאפשר לארגוני הפשיעה להשתולל שם, אלא זאת הייתה תוצאה של סירוב של החברה הערבית לקבל את מרותה של המשטרה. ואני רוצה אולי לחדד ולשאול אותך, עורך הדין חקלאי, הציבור הערבי ראה את הסכמי השלום עם איחוד האמירויות, עם בחריין,
טס בעצמו לדובאי, נהנה בעצמו מפירות השלום, וכשהוא רואה את נציגיו בכנסת, את הרשימה המשותפת, יוצאת נגד ההסכמים הללו, גם הם קצת מגרדים בפדחת ושואלים, לאן הגענו? אתם אמורים לברך על הסכמי שלום, משהו כאן בתפיסה. הם הצביעו נגד, נדמה לי, נכון? הרשימה המשותפת התנגדה להסכמי השלום. בדיוק, הם היו נגד הסכמי השלום, הצביעו נגד ההסכמים, רק בשם שנאת נתניהו לצאת נגד משהו שטוב לציבור המצביעים שלכם? אני מיד אכנס לשאלה שלך, אני רק אומר במשפט אחד, חלקים גדולים בציבור הערבי, נשים וגברים, זעקו לאורך שנים שהם מבקשים שהמשטרה תאסוף את הנשק הלא חוקי. אני כמובן, אי אפשר לנקות שום ציבור מאחריות למצב שלו. חרדים, ערבים, חילונים, בכל חברה יש הרבה מאוד לקויות שהחברה עצמה אחראית לתקן אותן. אבל מדינת ישראל, לצערי, אני אומר את זה בכאב, כפטריוט ישראלי, בהרבה מובנים הפקירה את הציבור הערבי. אבל מה עם הסכמי השלום? אני באמת רוצה את ההתייחסות שלך. אני אומר כך, הסכמי השלום הללו מבחינת חלק מהציבור הערבי נתפסים כדבר מבורך, וכולנו רוצים כמובן הסכמי שלום עם כל מדינות ערב. מאידך, יש כאלה שאומרים שמדובר כאן בניסיון לחמוק מהסוגיה המהותית שהיא הסדר עם הפלסטינים, כי לא עם איחוד האמירויות שקמה ב-71, ולא עם בחריין, נסיכות קטנה לצידה, מעולם לא היו לנו מלחמות איתן. לא, אבל אולי הבנו שהדרך להביא שלום היא לא על ידי ויתורים, אלא על ידי כוח ועוצמה. שוב, את שאלת אותי לגבי הציבור הערבי, אז אני בפירוש אומר, יש חלקים בציבור הערבי שמברכים על ההסכמים הללו, כמוני, כמוך וכמו דוד, עורך הדין פורר, ויש חלקים בציבור הערבי וגם במנהיגות הערבית שאומרים, משמח מאוד, אבל מדובר כאן בניסיון להתעלם מהסוגיה הפלסטינית. אגב, חשוב לומר, הנקודה כאן היא לא כן ויתורים או לא ויתורים, הנקודה כאן היא איך לשמור על מדינת ישראל דמוקרטית, שאיננה שולטת באופן צבאי על מיליוני אנשים ולא זכויות אדם ועזר. בעיניי זה לא מתקבל על הדעת, לא לקבל בברכה הסכמי שלום עם מדינות אחרות, זה פשוט משהו לא הגיוני בכלל, וזה שהרשימה המשותפת היא זאת שהצביעה נגד הסכמי השלום, זה מראה שמשהו שם בעייתי מאוד. ואני חושב שהציבור הערבי לא מעוניין בייצוג שלו על ידי אנשי הרשימה המשותפת, לא בקו הזה, לא באידיאולוגיה הזאת, לא באנטי, לא ברק לריב, לא בנסות לקדם רק את זכויות הפלסטינים, אלא יש ציבור ערבי בישראל, וצריך לדאוג לאינטרסים שלו. ממש משפט אחד, דוד, כי ברור לי שחייבים לעבור לנושא הבא. חד משמעית, ככל שאני מצליח להבין את הדברים שאומרים מנהיגי הרשימה המשותפת, שלעיתים חלק מדבריהם מעוררים בהסתייגות עמוקה, ולעיתים אני מסכים איתם, לטעמי המאבק שלהם הוא קודם כל מאבק אזרחי ודמוקרטי לשוויון זכויות אזרחי מוחלט. הם פוצלו, אבל אני מזכיר שעדיין מרבית הציבור הערבי לפי הסקרים עומד להצביע להם, בין 8-10 מנדטים. מעניין באמת לראות שבין מנדט לשניים נתניהו יוכל להשיג. זה מעניין. ואני גם הייתי שמחה לראות רשימה קצת פחות הומוגנית ביחס לישראל, אבל זה כבר עניין אחר. בואו נעבור לעניין הבא. בואו נראה את הציוץ הבא על המסך, ציוץ של יערה זרת שלנו, שכותבת מנדלבליט וגנץ בלמו העברת עשרות אלפי חיסונים למדינות שונות, ביניהן כאלה שאין לישראל יחסים רשמיים איתן. מדובר בחיסוני מודרנה שתוקפם יפוג בקרוב, הזדמנות נדירה לשיפור נוסף במעמדה של מדינת ישראל וביצירת יחסים בינלאומיים שתורפדה על ידי פקיד שמוחזק בגרונו. חשיפה מדהימה של אריאל כהנה מהבוקר. עמדתכם? היא צריך ממש להתאפק כדי לא להגיד בצורה בוטה מה דעתי בנושא הזה. למה להתאפק? פשוט תאמר. אני חושב שזה לא מתקבל על הדעת, זה פשוט התערבות לא הגיונית, וכששומעים את ההנמקה של מנדלבליט שמסביר שלא היה תהליך סדור ולא היה תהליך קבלת החלטות, בוא'נה, הרגע ניתנה החלטה של בית משפט מחוזי שלא יישמת כמו שצריך חוק יסוד. אז אתה בא עכשיו להרצות לכולם על איך לבצע נהלים ולקבל החלטות. זו החלטה שהייתה יכולה להיות לה בברכה מדינית ממדרגה ראשונה לישראל. זה היה צעד, כל מי ששומע על זה, אני חושב, מברך על זה, כי זה היה אומר שבכסף קטן, באמצעות כמה חיסונים שיש לנו אותם ואנחנו לא זקוקים להם, היה אפשר לשפר את היחסים עם מדינות בעולם. אז למה הכל נעשה במטעמים פוליטיים, עורך הדין חקלאי? אנחנו מדברים פה על חיסונים של מודרנה שישראל לא צריכה, ועוד חיסונים של פייזר שתוקפם אמור לפוג. מה הבעיה?
ראשית, אני סבור שגם האינטרס שלנו וגם חובתנו המוסרית והדמוקרטית לחסן את הפלסטינים, דיברנו על כך. זה בעיניי חשוב מעין כמו, זו אחריותנו מבחינת המשפט הבינלאומי. שנית, גם לי יש ביקורת נוקבת על דוקטור מנדלבליט, על חלקים בפרקליטות ועל החלקים במשטרה, אבל אני מסרב לראות בהם דמון. אני סבור שיש גם הרבה מאוד חלקים חיוביים, הן במשטרה, הן בפרקליטות, והן בקרב היועץ המשפטי לממשלה. הוא לא, מי שקרא את ההחלטה שלו לעומק, ואני בטוח שדוד קרא אותה לעומק, הוא לא אמר, אני בולם את זה. הוא אמר, לפי, מבחינה משפטית, אתה, ראש הממשלה, מוסמך לקבל כל החלטה, לאחר שהתייעצת עם שר החוץ, עם שר הביטחון, עם שר הבריאות ועם שר האוצר, ועוד נקודה. אז תרשבי להגיד לך, כי לפי מה שחשף אריאל כהנא בישראל היום, כבר בתחילת ינואר, עדכן נתניהו את המל"ל, עדכן את שר הביטחון בני גנץ, שר החוץ אשכנזי, ואת היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט. אז אני חייב לומר, קודם כל, אם אכן ראש הממשלה עדכן אותם, ואם אכן היו דיונים סדורים, כך על פי החשיפה, המל"ל גם עדכן את כולם. מה זה לעדכן? אז אתה מרים רגע טלפון, אומר, הרי שר החוץ כבר מעודכן, הוא גם רואה טוויטר. לא, יש לו. הוא יודע שהנושא קיים. אבל זו בדיוק הנקודה, דוד. אנחנו חיים במשטר דמוקרטי. כרגע מדובר בממשלה שהיא ממשלת מעבר. היא לא ממשלה נבחרת קלאסית. היא מחויבת, קודם כל, מאוד מאוד להיזהר בכל צעד שהיא עושה, וכאשר היא עושה צעד, היא מחויבת ששר החוץ לא ישמע דברים בטוויטר או יקרא אותם בטוויטר. ישיבה מסודרת, שר החוץ, שר הביטחון. אבל על פי החשיפה המל"ל עדכן את כולם, ויותר מזה, הכמות הייתה אמורה להיות מוגבלת ל-5,000 חיסונים במדינה אחת. זה כלום בשביל הישגים מדיניים שנקבל אחר כך מאותן מדינות? אין לי מושג, ולכן אני גם לא רוצה לומר משהו גורף על נושא שאין לי בו מושג. אני לא יודע מה הפרטים המדויקים לגבי מספר החיסונים, לגבי אילו מדינות. לא, 100%, ברור לחלוטין, זה ברור לחלוטין. אני כן אומר שהנושאים הללו חייבים להיות נדונים בצורה רצינית. נתניהו, ופה הביקורת שלי עליו, חייב לזכור, הוא איננו שליט יחיד, הוא איננו דיקטטור, הוא איננו דיקטטור? מנהיג. מה קשור דיקטטור? בחייך, מדובר על לעזור לאנשים בעולם לקבל חיסונים, ותמורת זה לקבל יחס חיובי למדינת ישראל. זה כמו שתגיד, הוא נותן עכשיו שוחד למדינה אחרת. אני לצערי הורגלתי, כולנו הורגנו לאורך 12 שנה, בוודאי בשנתיים שלוש האחרונות, לחשוד במניעיו של נתניהו. אני חושש שכל החלטה שלו, גם בהקשר הזה, או שמתנגדיו מוכנים לעשות חור בספינה, ורק שהוא לא יהיה על ההגה, ושכולנו נטבע. לא, חלילה. אני חושב שהוא מוביל אותנו לאותו קרחון. אני חושב שהוא, כפי שהוא אמר פעם באיזושהי שגיאה מילולית, הוא אמר, אני מנהיג את הטיטניק. אני חושש שהוא אכן מנהיג אותנו למקום הלא נכון. דוד כמובן חולק עליי, בערוץ הזה חולקים עליי. חד משמעית, כאשר נתניהו עושה דבר מבורך, אני בהחלט מקבל את זה. אני זוכר שלמרבה הכאב, נתניהו שחרר הרבה מאוד אנשים, כולל כאלה עם דם על הידיים, כדי להחזיר הביתה את גלעד שליט, ואני תמכתי בכך. יש בהחלט גם הישגים וגם דברים מבורכים שהוא עושה. בהקשר הזה, הוא חייב לקבל החלטות ביחד עם הממשלה. אגב, כל נושא של חיים ומוות, כל נושא קיומי, בריאותי, כלכלי, חייבים דיונים סדורים, בטח כשמדובר בממשלת מעבר. אוקיי, משפט לסיום, עורך הדין פורר. דיונים סדורים זה שם קוד כדי למסמס דברים. יש חיסונים, אפשר לתת אותם למדינה אחרת כדי לעזור לאנשים שם ולקבל דברים טובים לישראל. היה צריך לאפשר את זה, לא היה צריך לעצור את זה, וחבל שכך נעשה. עורך הדין דניאל חקלאי, עורך הדין דוד פורר, תודה רבה לשניכם, היה לי לעונג לארח אתכם כאן. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה קצרצרה, מיד אחרי אני עם הלוחמים שהקימו את הנבחרת הישראלית במזחלות שלג, ורוצים להגיע עד לאולימפיאדה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו עכשיו לאולימפיאדת החורף בבייג'ינג 2022, שם יש לישראל נבחרת מזחלות שלג, כן כן, בנבחרת משחקים נכי צהל ולוחמים משוחררים, אבל מה לעשות שתחום מזחלות השלג הוא תחום יקר מאוד, ועכשיו הם פונים לציבור בעזרה לגיוס כספים לנבחרת. שלום לירון פורטר, חבר הנבחרת. בוקר טוב, תודה רבה. מה שלומכם בארץ? בסדר גמור, מאיפה אתה מדבר אלינו? אנחנו נמצאים בפארק סיטי יוטה בארצות הברית, שפה בעצם נמצא הפארק האולימפי, פה אנחנו מתאמנים, אנחנו בדיוק סיימנו את העונה, את התחרויות ואת האימונים, וכמו שאמרת, אנחנו נכנסים לתהליך של גיוס המונים. ספורט הוא ספורט יקר מאוד, ו...
אנחנו הפעלנו בעיקרון מבחינת קריטריונים לאליפות העולם, שזה בעצם צעד משמעותי מאוד מאוד גדול קדימה לעבר האולימפיאדה. כן, ואולי לפני שנדבר על גיוס ההמונים, ספר למי שלא מכיר על הנבחרת המאוד מיוחדת שלכם. אז בדיוק כמו שאמרת, התקבצה נבחרת מאוד מאוד מיוחדת. קודם כל, תחום הבובסלד, מדובר בספורט חורף, מדובר במזחלת בעצם, עם ארבעה אנשים שדוחפים אותה ומחליקים במורד תעלת קרח, מגיע למהירויות של 140-150 קמ"ש. ספורט מאוד אינטנסיבי, מאוד קשה. התגבשה נבחרת בחורף האחרון, שמורכבת מאדם בכיסא גלגלים, שזה בפעם הראשונה היא פעם בספורט שזה קורה, בחור בשם דיוויד ניקולס, שהוא אמריקאי יהודי, מזרחות ישראלית, מתחרה בפרלימפי, זכה במדלת ארד, כסף וזהב לטובת ישראל, בגלל התוצאות שלו ובגלל באמת היכולות נהיגה שלו, אפשרו לו בגלל איזושהי פרצה גם בתחום, שהוא יוכל לשבת בתוך המזחלת, ובעצם שלושה ידחפו את המזחלת, כשהוא כבר יושב בתוכה והוא נוהג בה. מדהים. והוא הרכיב את הנבחרת, ויצא ככה, זה לא, אני לא חושב שמישהו כיוון לזה, אבל יצא שאני נכה צהל עם פוסט טראומה, שירתי ביחידה מובחרת, בלוטר אלת, עוד בחור מאגוז ועוד בחור מפלחת שרק השתחרר, ובאמת נוצרה נבחרת מאוד מאוד מיוחדת. איך בכלל הגעתם לתחום הזה? מזחלות שלג, זה כל כך לא טריוויאלי כאן בישראל. כן, כל הזמן צוחקים עלינו שאנחנו כמו ג'מייקה מתחת לאפס שמהמדבר הגענו לספורט חורף. אני לא חושב שמישהו מאיתנו חשב או תכנן להגיע לספורט הזה, זה לא כמו במדינות כמו לטביה וגרמניה, שאתה נולד לתוך זה ומתאמן, אבל פשוט איתרו אותנו, חיפשו חבר'ה שנמצאים כבר בקנדה או בארצות הברית, בגלל כל הסיפור של הקורונה, כדי שיהיה קל להגיע לאימונים ולתחרויות. חיפשו יוצאי יחידות מובחרות, חבר'ה עם עבר ספורטיבי, וחבר'ה שאין להם פחד, בהמשך הבנו למה. והגענו כולנו ללייק פלאסיד, התחלנו להתאמן, וזו נבחרת מאוד מיוחדת שמי הרגע הראשון עבדה כצוות, וכאילו פשוט שברנו שיאים אחרי שיאים אחרי שיאים של הנבחרת, והגענו להישגים מרשימים. אני מניחה שבארץ בכלל אין לכם איפה להתאמן, נכון? בספורט הבובסלד אין בעיקרון איפה להתאמן, חוץ מחדר כושר ואימונים יהודיים מבחינת כושר גופני, אין מתקן מסודר לזה. רוב האימונים שלנו לרוב יהיו פה בארצות הברית, בקנדה, כל אזור צפון אמריקה, בהחלט. כן, ועכשיו אתם בעצם זקוקים לגיוס כספים כדי, מה, כדי להצליח להגיע לאולימפיאדה? אז ככה, אנחנו מהצד שלנו את העונה הזאת סיימנו, עברנו את כל הקריטריונים שהיינו צריכים לעבור כדי להתקדם שלב נוסף לכיוון האולימפיאדה, פעלנו לאליפות העולם. כן. מי שלא מכיר בספורט הזה, מזחלת קרוב ל-350-400 אלף שקל, רק הנעליים והחליפה האווירודינמית, זה עוד איזה 1,500. כן, אנחנו מאבדים את הסאונד שלך, אולי תנסה לשפר את המיקום שלך, ירון, בוא ננסה עכשיו. נגיד, שומעים אותי יותר טוב? כן, עכשיו אנחנו שומעים אותך יותר טוב, כן. אז הספורט הזה הוא ספורט מאוד מאוד יקר, להטיס את המזחלת ולנייד אותה, ובעצם המזחלת עצמה עולה קרוב ל-400 אלף שקל, הנעליים, החליפה האווירודינמית, ביטוחים, להגיע לאתרים כדי להתאמן, להטיס את הספורטאים, זה ספורט באמת הכי יקר שאני מכיר, וכדי שאנחנו נוכל פיזית באמת לעבור גם את השלב הבא ולהפיל לאולימפיאדה, אנחנו נצטרך פה מימון ונצטרך פה עזרה. חשוב לציין שאנחנו מקבלים תמיכה ואנחנו מקבלים מעטפת. יש לנו פדרציה שקיימת כבר 20 שנה של ספורט חורף. אתם יכולים לראות את הלוגו מאחוריי, של בובסלד וסקלטון, נקראת BSI, פדרציית ספורט חורף של ישראל. אנחנו מקבלים תמיכה מהוועדה האולימפית, אנחנו עובדים איתם ואנחנו בקשר מעולה, אבל שוב, הסכומים הם סכומים מאוד מאוד גדולים. אנחנו מהצד שלנו עשינו כל מה שצריך, אנחנו גם נעשה, ואני גם מעריך שאנחנו נעפיל ויצג את ישראל באולימפיאדה. מה עם משרד התרבות והספורט, דרך אגב? הם עוזרים לכם במשהו? העזרה שלנו מגיעה דרך הוועדה האולימפית. יש תמיכה מינימלית, תראי, אני גם חשוב להסביר, זה ספורט שהוא לא כל כך מוכר בארץ, הוא עוד לא הביא הישגים. הוא מאוד קטן, ולכן הוא גם מתוקצב בהתאם.
אז רוב הכסף בעצם, את רוב המימון אנחנו צריכים להשיג בעצמנו. כן. אנחנו נשיג אותו. אנחנו, כמו שנלחמנו בצבא, וכמו שאנחנו נלחמים פה באימונים, אנחנו גם נלחם פה וננצח. מדהים. אז אולי רק מילה לצופים שלנו, מי שרוצה לתרום, איך הם מוצאים את הגיוס הכספים שלכם, את הקמפיין? אז אם אנחנו מתנהלים ברשתות החברתיות, השם של הקבוצה שלנו זה Israel Bobsled Team Nichols, באינסטגרם, בפייסבוק, בלינקדין. עלינו עכשיו עם קמפיין גיוס המונים בפלטפורמה שנקראת Charity, עם D. ואפשר גם לראות את זה בפייסבוק האישי שלי, בירון פורטר או באינסטגרם, ואנחנו נשתף את הכל. יש שם את כל האינפורמציה, את כל החומרים, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שבעזרתכם נוכל לייצג את ישראל לראשונה בתחום הזה באולימפיאדת חורף. מדהים. אנחנו מחזיקים לכם אצבעות גם בגיוס ההמונים וגם בתחרויות. בהמשך, ירון פורטר, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם, תודה. לפני סיום, אנחנו רוצים להתעדכן במזג האוויר, ועוברים אליך ליאור סודרי, חזאי מטאוטק. שלום, ערב טוב. ערב טוב. ברד באשקלון, מה ראינו היום? נכון מאוד, היום ירד אפילו ברד כבד ומשמעותי, באזור אשקלון ואשדוד, שכיסה את העיר וצבע אותה בצבע לבן, בשאר אזורי הארץ ירד גשם, בשעות הקרובות הגשם ייחלש ויפסק, ומחר אנחנו נקום אפילו לבוקר מאוד קריר, לקראת צהריים מזג אוויר יתחמם, ואפילו בשבת אנחנו מצפים למזג אוויר עם עלייה נוספת בטמפרטורות, שאפילו יהיה עם טמפרטורות גבוהות מהרגיל לעונה. איך אתה מסביר באמת את התנודות המאוד גדולות האלה במזג אוויר? ברד בשעות היום, ואז שמש שעה אחרי, איך מסבירים את זה? מזג אוויר אופייני בסך הכל סופו של החורף, אנחנו כבר בחודש מרץ, והחודש הזה הוא נקרא אצל החזאים אפילו חודש משוגע, שהכל יכול להיות בו משמש מדי פעם לגשמים ואפילו שלגים, ואנחנו נרגיש את ההתחממות ביום שבת, כמו שאמרתי, ואפילו גם בראשון, ואולי עוד מערכת גשם נוספת לקראת סופה שבה. כן, אז בסוף השבוע אתה אומר כבר אפשר לטייל. נכון מאוד, מזג אוויר נעים ואפילו חמים ביום. יפה, יפה, יש למה לחכות. ליאור סודרי, תודה רבה. זהו, אנחנו סיימנו עד כאן המהדורה המוקדמת. תודה רבה לכם שצפיתם. המשך צפייה נעימה, סוף שבוע נעים ושבת שלום.